למשפחת ההורים החמה שלי שלום. אני שוב כאן איתכם, דוקטור עופר גרוסברד, פסיכולוג קליני, בארבעת העקרונות לגידול ילד מוצלח. אתמול דיברנו על עיקרון התקיפות. היום נדבר על עיקרון הנפרדות. זכרו, סרטון אחד ביום, 5 דקות, ולא יותר, יעשה אתכם הורים טובים יותר. היום אני רוצה לספר לכם על אבא של הדס, שהמורה של הדס התקשרה אליו לעבודה ואמרה לו שהדס לא הגיע לבית ספר. וכשאבא של הדס חזר מהעבודה הוא אמר, הדס, חמודה שלי, איך היה בבית ספר היום? והדס הביטה לה ואמרה, היה יופי, השיעורים היו מעניינים ולא קיבלנו יותר מדי שיעורי בית, וגם שיחקתי עם החברות שלי, היה יופי. אבא של הדס הביטה לה ואומר לה, אז למה המורה אמרה לי שלא הייתי היום בבית ספר? סוף סיפור. מה דעתכם הורים יקרים? מה דעתכם על הסיפור הזה? מה אתם הייתם עושים? לא הייתם ההורים של הדס. מה דעתכם? אני מביט אליכם ונדמה לי שאתם מחייכים. תפס אותה אבא של הדס, אה? הראה לה מה זה. יותר לא תעיז לשקר אותו, אה? תפסת על חם. לא, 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 אני לא כל כך מרוצה הורים יקרים, לא, לא. תגידו לי הורים יקרים. למה הדס משקרת את אבא שלה? למה? מי שיקר ראשון? אתם אומרים אבא. אבא של הדס שיקר ראשון, אתם צודקים. אבא של הדס, אז אם אתה משקר את הבא שלך ראשון, וככה אתה מחנך אותה, מה אתה מצפה? שהיא תגיד לך את האמת? הורים יקרים, מעבר לזה. תמיד תגידו לילדים שלכם את האמת ואל תעשו מניפולציות. אתם יודעים למה? תראו מה קרה לאבא של הדס. במה הוא היה עסוק? בלנצח את הבת שלו. היום הוא ניצח אותה, ואחר כמובן היא תנצח אותו. אבא של הדס, אתה הגעת לאמת? אתה בכלל דיברת איתה? למה היא לא הלכה לבית ספר? אולי משהו מפריע לה? אולי משהו קרה? אם אתה היית, אומר לה מיד את האמת, הלא נעימה, שאתה יודע שהיא לא הייתה בבית ספר היום, היה לכם זמן לחשוב ולברר למה, מה קרה? אם אתה היית אמיתי עם הבת שלך, אתה היית מפתח את החשיבה העצמאית שלה, את הנפרדות שלה. אבל אתה היית עסוק בלצח אותה. אני רוצה להדגים לכם הורים יקרים את עיקרון הנפרדות באמצעות הקשר שלנו. אתה הייתי אבא של הדס? תגיד לי אבא של הדס, אתה פעם ראית אותי לא אומר לכם ההורים את האמת? אפילו שלפעמים היא לא נעימה. למשל, שלא הייתי מרוצה ממה שעשית. ואם הייתי עושה לך מניפולציות, הייתי יכול לעזור לך? היינו יכולים לברר למה קשה לך? מה כואב לך? אני תמיד אומר לך את האמת, אבא של הדס. ואתה תמיד תגיד להדס את האמת. אתה יודע למה? כדי שהדס תוכל להגיד לעצמה את האמת. כדי שהדס תוכל לפתח את החשיבה העצמאית שלה, את הנפרדות שלה. כדי שהדס שלך תהיה ילדה יותר מוצלחת. עד כאן הורים יקרים על עקרון הנפרדות. וכמה זה חשוב שנגיד לילדים שלנו תמיד את האמת, ולא נעשה מניפולציות וטריקים. ומה הטיפ היומי? הכנתי לכם משחק נחמד, הורים יקרים. אתם יודעים, יש שבט באפריקה שמתכננים את החלומות שלהם לפני שהם הולכים לישון. נניח אם אתמול בא אליי איזה מפלסת בלילה, והיום אני אתכנן מה להגיד לה, מה לעשות. מה דעתכם, הורים יקרים, זה אפשרי או שזה לא הגיוני? אני חושב שזה לא הגיוני. כי החלום זה לא מודע. וברגע שאני יכול לנבא אותו ולתכנן אותו ולחשוב עליו, הוא כבר הופך למודע. ואז הוא לא יופיע בחלום. זה כל הטריק של החלום, שהוא תמיד מקדים אותנו בצעד אחד. אבל תבקשו מהילדים שלכם, שינסו לתכנן את החלומות שלהם. נראה אם הם יצליחו. הם ודאי לא יצליחו, אבל הם ילמדו דבר נורא חשוב. שיש בתוכם, יותר מאשר הם משערים, החלומות האלה. שהם לא נגישים להם, שהם מפתיעים אותם תמיד. וזה יעזור להם גם להקשיב לעצמם, לנסות להכיר את עצמם, שזה מאוד חשוב כמובן להצלחה שלהם בחיים, וגם יהפוך אותם ליותר יצירתיים, כי הם יבינו שיש בתוכם המון, וגם בתוככם הורים יש המון. עד כאן הורים יקרים הטיפ היומי, וכמה זה חשוב להכיר את החלומות שלנו, כי זה להכיר את עצמנו. היום דיברנו, הורים יקרים, על עיקרון הנפרדות. מחר נדבר על עיקרון ההתפעלות. מחכה לכם. להתראות.